שלום, אני צ'רלי פדידה. כבר למעלה מעשור אני מייצג את מדינת ישראל בתחרויות בישול בכל העולם. תחרות היא כמו פיסול בקרח. אין מקום לטעויות. יש לך הזדמנות אחת שהתאמנת עליה שנים כדי לתת את כל מה שאתה יכול. בכל פרק בתוכנית יתארח אצלי אלוף ישראלי אחר. אני מזמין אתכם למטבח שלי, מטבח של אלופים.